אלון, כן. אי אפשר לא להתייחס לפרשת הכיפות של עם יאיר כהן צדק. סתם דרישה אווילית של איגוד השופטים, לא ברורה, לא מובנת. שופטים היום, אתה יודע, שופטים, רב ראיתי משחקי כדורסל עם כיפות, טעות שלהם. טוב שזה נגמר. טוב שהם יצאו מזה מהר, כן. יותר מדי היה קצת עליהום מהיר מאוד, כל הכבוד, אבל מה שאותי באופן אישי ריגה זה המחווה גם של האוהדים ובעיקר של השחקנים כקבוצה שמתייצבו ביחד את זו של יאיר. אני הבנתי שכמעט כל שחקני הליגה היום. אני חושב שזה הדבר החשוב ביותר שיצא. ולענייננו, משחק די קשה. מה, המשחק היה די קשה, אבל חוזר לנו קצת הצבע לפנים. מתחילים לראות פה סימנים של קבוצה. ניצחון שני רצוף. ניצחון שני רצוף. יש לנו אופציה התקפית מצד ימין סוף סוף. אני חושב שהררי מוסיף המון, באמת. במיוחד בפן ההתקפי הוא מוסיף המון. והגול השני, נכון שאורי שם אותה כמו גדול, כמו חלוץ ענק, אבל באמת פישול נדיר של הררי. נותן לנו אופציות התקפיות מצד ימין שלא היו לנו. בכלל, באופן כללי, תשמע, אתה יודע, הגענו היום להרבה מצבים. רואים שיש עבודה מאוד מאוד טובה מהצד של אופיר, רואים שמתחילה להתייצב פה קבוצה. אני מזכיר לך מה דיברתי לפני שבועיים וזה נראה אחרת לגמרי. עדיין, אתה יודע, היה קשה, היה בשיניים, בת ים קבוצה עם חלק התקפי מאוד מאוד קשה, גם הכניסו כמה תותחים כבדים בחצי השני. ולמרות הכל ניצחנו, אני גם חושב שמגיעה מילה טובה לגיל קיין שנתן משחק מצוין, באמת, משחק מצוין, הוא פשוט בלם שקט, מנהיג, עושה עבודה יוצאת מן הכלל טובה. וגם יאיר היום, סוף סוף ראיתי... חזר, גם הפקיע, גם מסך כמה מצבים לגולים. היום הוא נתן את כולו. נתן את כולו, יאיר, יאיר שהולך לו אז הולך לו, אתה יודע. אני ראיתי בסוף המשחק איך שהוא שרק לסיום והוא נשכב על הרצפה. כן, לא, יאיר, אתה יודע, יאיר היה כוכב השבוע, ואתה יודע, מכתוב מלמעלה, הוא שם את הגול, קליגר עוד החזיר לנו, אתה מבין, אבל בסוף קרה גולה. אבל תשמע, בגדול, כמו שאני אומר עוד פעם, מה שחשוב זה ניצחון שני ברצף, מאוד מאוד חשוב לייצר מומנטום. נכון שיש לנו באמצע השבוע גביע שזה חשוב מאוד, אבל בהחלט, בהחלט, בהחלט חשוב לנצח שבוע הבא באילת, ולסיים את הסיבוב הראשון עם סוג של טעם מתוק בפה, אחרי הפתיחה הנוראית שהייתה לנו. אני חושב ששינויי המאמנים בהחלט הוסיפו והקבוצה מתחילה להיראות כקבוצה וזה פשוט מאוד. גם מילה טובה כמו תמיד לקהל, גם היום היה עידוד, כיף לראות חברים ותיקים שלא ראינו הרבה זמן ביציע, ומזל טוב גם לכל החוגגים, שמעתי שיש הרבה ימי הולדת, אז מזל טוב לכל החוגגים. זהו. שיהיה לנו שבת. הכל טוב, שלוש נקודות. שיהיה לנו שבת שלום, שבת יום שלישי בבת ים. יום שלישי ניפגש בבת ים, בוודאי. תודה. Yeah.